שלום הרב שמואל אליהו. שלום שלום. אז הזמנתי אותך היום כדי שנוכל לדבר קצת על השינויים שקורים היום במדינת ישראל. גם על השינויים שמובילה הממשלה האחרונה, אבל אולי גם על דברים נוספים שהרב ירצה להרחיב עליהם. והייתי שמח לשמוע ככה מה מבין הרפורמות האחרונות שהממשלה החדשה מובילה, ראויים להתייחסות של הרב, ומה דעתך על הדברים שקורים לאחרונה מבחינת הזהות היהודית של המדינה, הזהות הלאומית של המדינה, מגמות בצה"ל, בכשרות ובכלל. אני חושב שאנחנו נמצאים אה, לא רק בשנה האחרונה בשינויים, נמצאים אה, תקופה ארוכה מאוד בשינויים. אתה מסתכל אה, לפני 140 שנה, עלייה ראשונה, זה שינוי דרמטי אחרי 1900 שנות גלות, 1800 שנות גלות. יהודים קמים ממקומם ו... ו, ו זה מדהים, לא? זה בסדר. עולים לארץ ישראל, זה הרבה יותר מורכב מהחיים שלנו. אני מספר לך כי סבתא שלי הגדולה הייתה שם. <laughs> אז זה שינויים מאוד מאוד דרמטיים שיצאו מחוץ לגבולות ירושלים וזה השינויים מדהימים. עם ישראל נמצא בתקופה של שינויים, אבל אני לא חושב שאפשר לשים איזושהי אצבע על, על הרצף ה, של 140 השנים האחרונות שאין בו שינוי דרמטי. יש גם שינויים שלפעמים נראים שליליים, אבל בסוף הם מתברררים כחיוביים. בהכרח? בהכרח? הם, כל הנחלים זורמים אל הים. בסוף גם דבר שלילי, גם אם אתה לא אוהב אותו והוא לא חיובי, אבל הוא בסוף מלמד אותך ומיישר אותך. בוא נאמר ככה, כל כאב שאדם חווה... בסופו של דבר מיועד לעורר אותו, אם אדם, אם אדם היה, אם הייתה נשברת לו יד והוא לא היה מרגיש את הכאב, זה היה אסון. זה שהוא מרגיש את הכאב והוא צורח מכאבים, זה הסיבה שבסוף הוא יתקן את היד, ובסופו של דרך לרופא וישים גבס. אז בסוף הכאב הזה לטובתו, הרעב זה לטובתו, אחרת הוא היה גווע. וכן שאר דברים אחרים שקורים לאדם. אני חושב שאנחנו נמצאים בתוך שינוי. ואם אני ככה ממקד את, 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 את התשובה שלי בשאלה שלך על מה שקורה היום, אין ספק שהשינוי שקורה היום כתוצאה מאיזשהו תהליך מדהים. זאת אומרת, בוא נאמר ככה, לפני שנים אמרה גברת אלוני שהיא מוכנה לבוש שטריימל בשביל השלום. כי היא אמרה, יש, יש לי מאבק. באופי היהודי של המדינה, שטריימל, ויש לי נושא שנקרא שלום, הערבי, הנושא של שלום בעיניי יותר חשוב, אני מוכן לוותר על המאבק, על הזהות היהודית של המדינה, כדי להקים שתי מדינות לשתי עמים. מאז אלוני ועד היום עברו הרבה מים בירדן, כדברי המשורר, וזהו, החלום הזה נגוז, החלום של רחל ניצח. זאת אומרת, אה, החלום של שבו בנים לגבולם הוא החלום המנצח. וזהו, זה כבר עובדה של שתי מדינות לשתי עמים לא יהיו, חוץ מכל מיני אנשים שעדיין יש להם חלומות אה, שב, אבל זה כבר עובדה. 850 אלף יהודים ביהודה ושומרון. אז זהו, אז, אז אין סיבה ללרוש טריימל. אז חשב אחד, נגמר המאבק על ארץ ישראל, ניצחנו במאבק על ארץ ישראל, ברוך השם. אז זהו, אז חזרנו, ועכשיו זורקים את השטריימלים, גם מי זורקת וגם בנט זורק. נשמע שהשמאל היום הרבה יותר טהרני. הוא מוכן פחות לוותר על דברים בשביל איזה משהו. אולי מוכנים לשבת עם, לא יודע, לעשות את דברים כלשהם בממשלה בשביל לזרוק את ביבי הצידה. אבל נראה שהיום הם לא מוכנים לוותר על שום חזית. והנה, גם על חזית השלום, שלכאורה אתה אומר שהם הפסידו, הם עדיין מנסים ומנסים, ואולי גם יגרמו נזקים בחיי אדם כתוצאה מהוויתורים האלה. כן, אבל יש מה שנקרא, אתה יודע, יש גם כן יפנים שעדיין נאבקים באמריקה. אולי כבר אין, היו. אנשים שלא קוראים את המפה תמיד יש, זו לא שאלה. המיינסטרים. היפנים הבאנו, נכשלנו, הפסדנו בקרב עם אמריקה, ויורשים אבן הגסה, כפי לא נדבר על... יש כאלה שעדיין נלחמים ביערות. יש כמה שמאלים כאלה, בסדר, צריך להתייחס אליהם בהתאם. השמאל הבין, זה, זה כבר לא נושא. זה כבר אבוד, זה בסדר, אחד אומר, עוד אומר. מנסים לעצור את ההתיישבות של דבר שמרון, אבל זה לא... בונים שם בתים, ומרחיבים וצומחים, וזו עובדה, והולכת ונבנית עובדה. והיום המאבק שלהם הוא על זהות, רואים? אז היום כשהקלפים נטרפו, וה... הם מתמקדים היום לא בארץ ישראל, אלא אז, אז בנט הוא לא... הוא לא עם השטריימל. בנט הוא... הוא עם השטריימל שלהם. אנחנו צריכים להכיר בעובדה שהנושא של החברה הישראלית השתנה. ככל שנקדים להבין את זה יותר, מהר, יותר נערך. ואם נחשוב שהמאבק הוא שם, פשוט נפספס, נהיה בחזית הלא נכונה. איך אתה ממפה את האתגרים? מה יותר חשוב, נגיד, כשרות, החינוך הממלכתי בבתי הספר, המאבק הזה כנגד ההדתה, דברים אחרים, רוח לחימה בצה"ל, מה מהדברים, מה או אולי סוגיות אחרות, שהם, שבהם היית מטפל קודם, אם היה לך רק שקל אחד, איפה היית משקיע אותו? בזהות היהודית של, של, של המדינה, שהיא הנושא, והפרט שלה זה כשרות, או גיור, או נישואים, או שבת, או כותל, או, או, או הדתה, או מה שתקרא לו. לא. זהו, זה הנושא, הנושא, מה פתאום הדתה צפצף לנו בשנים האחרונות? מה לא היה? עד היום לא היה? ודרך שהיה. כל אחד מנסה להשפיע, השמאל מנסה להשפיע דרך התיאטרון והקולנוע, ואנחנו, ואנחנו, והתקשורת, ובתי המשפט העליון, אנחנו דרך בתי מדרש, ודרך ה, או, התורה שאנחנו מפיצים דרך ה... לימוד שלנו, כל אחד באופן שלו, שיעורים, כל הארץ, וזה... בינתיים זה מנצח. אבל איך, מה, רק דרך שיעורים? רק דרך פעילות, נקרא לזה, בחברה האזרחית? האם לממשלה אין שום חשיבות ב, בתחום הזה? יש חשיבות עצומה לממשלה, וכשאנחנו נבין את זה, אז נעשינו... נחזור, נחזור גם אנחנו בתשובה. כאמור, לא רק חילונים צריכים לחזור בתשובה, דתיים צריכים, וגם אולי יותר. התשובה שלנו זה התובנה שצריכים, שצריכים לחזור לעולם הממשלה. יש קטע שכותב הרב קוק, בהורות, 100 מפורסמים, שעולם השררה הוא עולם מלא תככים, מעטפות, שמור לי ואשמור לך, הפרות הבטחות, וכן על זה הדרך. ומאסנו בעולם השקר הזה וברחנו. מאז חלק מהחורבן זה לא רק שעזבנו את ארץ ישראל, אלא שעזבנו את המלכות. מלכות בעינינו זה מקום תועבה. כך תפסנו את המלכות. מקום של באמת תועבה. אנחנו יודעים שזה לא רק תועבה בכל תחום. אבל זה מי שחושב, מי ש... אם נשאר בזה, אז אנחנו זנחנו את, את החלום המלכות בדוד. אנחנו רוצים לחזור לשם, אז לכן אנחנו צריכים לחזור בתשובה. זאת אומרת, לחזור להיכנס לעולם השררה, לעולם המלכות, לפקידות, לח"כים, לשרים, לכל התחום הזה. נראה שעשינו תשובה אולי אפילו יותר מדי טובה בתחום הזה. זאת אומרת, יש שם הרבה אנשים, הרבה אנשים מירי שמיים, שרואים את המדינה כמשהו ממש קדוש כשלעצמו. אני אנסה להסביר רגע מה מוזר בתפיסה הזאת. זאת אומרת, אם יהיה פלאפל פרטי, אז הוא לא קדוש, סתם פלאפל פרטי. אבל אם זה פלאפל של המדינה, שהמדינה מפעילה את הפלאפל, אז הוא uh, תופס איזושהי עמדה של קדושה. מדי צה"ל, אז uh, אמר הרב uh, אבינר, הם כמדי uh, כהן גדול. לא נראה, לא נראה שאתה כל כך מוטרד מהשאלה. אתה, אותה, אתה שואל uh, אותה מה שאתה שואל. אותי <laughs> זה לא מטריד, כי אני <laughs> חושב <laughs> שהמדינה לא קדושה כשלעצמה, אלא היא גוף שאמור לאפשר את החיים שלנו כאן, וזה תפקידו. אבל לא בכל תחום ותחום שהיא תפעל, היא תעשה טוב. כן ולא. זאת אומרת, והתשובה היא, היא, היא נכונה, היא אמיתית. זאת אומרת, יש, זה מאוזן, זה לא... איך כתוב? והאזנת למצו, למצוותיו. תהיה מאוזן, חביבי. יש יש קדושה בתפילין. האם תפילין קדושים כמו הקדוש ברוך הוא? לא. יש ארץ קדושה. זה קדושה כמו ספר תורה. יש עשר מדרגות בקדושה, יש, יש כן, יש, יש קדושה למלכות. יש בהחלט, כתוב על, על שלמה שישב על כיסא השם. מדובר על מלכות, מה זה כיסא השם? זה פוליטיקה, חביבי. כן, יש, אנחנו אומרים איש פסוק, אומרים אותו כל בוקר בתפילה, לך השם הגדולה והגבורה, לך השם, והתפארת והנצח והעוד, כי כל שם ארץ, לך השם הממלכה. שמעתי פעם מהרב צוקרמן שאומר, למה כתוב עוד פעם לך ה'? כי במלכות יש כלומרים, עד כאן, הגדולה, הגבורה, תפארת נצב ועוד לך ה' זה מובן. אבל המלכות, זה לא. גם המלכות היא שלך. אז בואו נדבר על אחת המחלוקות החשובות היום, במילה כשרות. זאת אומרת, עד היום המדינה, היה לה את המותג ואת המונופול על השורש הזה, של לקשר על כל הטעיותיו, והיום רוצים לבטל את זה ולהפוך לאיזה מין, אה, המדינה כגוף מפקח, שיפקח על כשרויות פרטיות וכל אחד יוכל לפתוח גוף כשרות ולתת כשרות. מה הבעיה עם הדבר הזה? לא, ממש לא. לא הבנת את הפוינט. זה לא הנקודה, זה היה גם עד היום. עד היום היו כשרויות אה, של בד"ץ, אצל אה, חרדית, ובלז, וכזה, ואחר, בארץ ובחול. עד היום זה היה וגם יכול להמשיך, אין שום מניעה בזה. זה לא הרפורמה, ממש לא. אבל זה היה תמיד בנוסף לכשרות של הרבנות. או, לא, זאת אומרת, זה, זה יש את הפיקוח. יש את הפיקוח של הרבנות, הרבנות מפקחת לראות שאף אחד לא טועה. זה היה בבסיס. כאילו, מה, כשאתה אומר, יש, כשאתה אומר, יש, נגיד, כשרות של עסק עם בד"ס. זה לא שיש שני משגיחים, יש משגיח אחד. באמת? ש... בוודאי שזה ככה. לחלוטין. משלמים פעמיים? יש <laughs> משגיח אחד, נקודה. זה לא שני משגיחים. תבין, יש שני משגיחים, לרוב זה משגיח אחד. וזה לא, זה לא כיף על השגחה, בשביל מה? יש, הרבה, יש מקומות שאין אמון, שזה סתם גאווה וזה, אבל בגדול זה לא... זה, זה משגיח אחד, זה לא, זה לא כיף על השגחה. אבל מה? זה בפיקוח. זאת אומרת, בד"ס לא יכול לתת כשרות בלי שיש כשרות של הרבנות. אבל מי, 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 מי מהמשגיחים מגיע? זה של הבד"ס או זה של הרבנות? זה אותו אחד. אתן לך דוגמה, מפעל פרי הגליל. כן? יש שם השגחות של בד"ץ החרדית, חרדית, ובד"ץ עבודת ישראל, ו... ובד"ץ בית יוסף, ולא לכל אחד יש את הכל. אין שם כפל השגחה. זה בסוף <laughs> חופפים. אתה בטוח שאתה לא מגלה כאן דברים ש... <laughs> שהציבור לא יודע עליהם. אני זה... חושב שהציבור לא יודע את הדבר זה הזה. הזה. זה עובדה לחלוטין. תשמע, יש לנו בצפת כמה השגחות של בד"צים, <laughs> אני יודע איך זה עובד. ב-90% ויותר מהמקרים זה עובד כמו שאני אומר לך עכשיו. אבל זו לא הנקודה, שאלתי על הרפורמה של הכשרות. רפורמת הכשרות יש לה נקודה אחת. כל שלושה רבנים יכולים לתת כשרות ולקבוע קריטריונים, וזה מוציא את ה... זה החור שבדלי, שכבר כל המים יוצאים אתה יכול להגיד דברים נשגבים על... קדושת הרבנות הראשית לישראל שהרב קוק ייסד אותה וליצור חור בדלי ופרצה בכספת כל הכסף יוצא כשהכספת פרוצה זה מה שיש בתוכנית הזאת אמרתי למתן כהנא זה הבעיה הוא יודע שזאת הבעיה הוא אמר לי, לא, לא התקברנו באמת, זה רק איום, ואנחנו נוריד אותה. אתה יכול לעשות במילים יותר פשוטות, מה מש... הבעיה, ברור. בלי איזה דימוי, כי בלי בסוף, דימוי פשוט. בסוף כן. מה הבעיה בזה שהרבנות תפקח על הקריטריונים, לא מפקח. וכל גוף יקבע קריטריונים? ממש לא. אם זה היה ככה, זה היה טוב? זה לא ככה. אבל אם זה היה? זה לא כך. מה זה אם זה היה? זה בדיוק לא. לא, אבל עכשיו נגיד, אם זה היה זו אופציה, נגיד לא... שהעוזר של מתן כהנא מקשיב לנו כרגע ואומר אולי אני אעשה איזה תיקון, אולי אני אזכר בשיחה עם הרב שמואל. אבל זה לא ככה, הוא יודע שזאת הבעיה. כל הרבנים אמרו לו, זאת הבעיה. שאתה מאפשר היום לשלושה רבנים לשים קריטריונים, ואין לרבנות שום מה, לא, דבר מה לומר. יבוא היום, יכול לבוא שלושה רבנים רפורמים, יקחו רב אחד שהיה אה, פעם, יש לו כושר ברבים. או משהו כזה, ש... שנה הוא פירש, ויש כאלה לצערנו, והוא עושה קריטריונים שחרקים מותרים, ושרימפס מותר, ומיין, ואף אחד... <אז, הוא... אז, אז יהיה את הסמל, הוא יהיה את המילה כשר, כן, ואז יבוא האדם הירא שמיים, יסתכל בתעודה, ויראה, אצלנו מוכרים שרימפס, אצלנו מוכרים זה, אלה הקריטריונים. כן, או, או יכול להיות משהו, לא, זה אולי, תגיד, זה... זה... כן, כבר זה חריג. לקחת את זה חריג, יכול להגיד, יש לך ברוקלי. יש לך קרובית, שאני מתעסק עם זה עכשיו, קשר למהדרין למהדרין בהשגחת הרב פלוני אלמוני, הוא לא יודע שכל הקרובי וקרובי, הקרובי, הברוקלי והקרובית מלאים חרקים. כי לפי דעתו זה בסדר. אני לא אומר לך דמיון, אני מכיר רבנים שאומרים שזה בסדר. כל הדורות ניפו קמח, כל הדורות בדקו חסה, כל הדורות שתראית הם היו טיפשים. אני יש לי הלכות חדשות, לפי דעתי אין צורך, יש רבנים כאלה. לצערי נמצאים בערב דובדבני, -דו -דו אמר את זה בכנסת, מכשרות של צוהר. כן. אבל איך היית בכל זאת מעצב אולי רפורמה, שגם תשמור על הכשרות, וגם אולי יעיל. תאפשר לא רק יותר יעילות, גם באמת יותר שירות. זאת אומרת, כיום הרבה עסקים מרגישים או מדווחים על זה שהם משלמים לרבנות, ומעולם לא ראו את המשגיח, הוא מגיע פעם בחודש לאסוף את הכסף. אין הרבה כאלה. תשמע, אני עובד בכשרות הרבה מאוד שנים. אני רב של צפת, לא ראיתי מעולם דבר כזה. ברור שיכול להיות משגיח שסרח, אז הוא עף. אבל, ואותו אחד שהוא סרח אצלו, יצעק, הכי חזק. אבל כל ה-99 האחרים שלו שלא סרח, לא יצעקו. יש בארץ הרבה מאוד אלפים של עסקים שמקבלים כשרות. אף אחד לא מחייב אותם, וכולם רוצים כשרות. כולם וכולם רוצים כשרות? כי הציבור מאמין בזה. הציבור לא חושב שזה דבר עקוב אף אחד לא יכריח שום חנויות בצפת לקבל כשרות. ויש בצפת 150 חנויות עם כשרות. מי יכריח אותם לשלם כל חודש את המחיר של המשגיח? הם משלמים. אבל הם אומרים להם, אתה רוצה כשרות, לנו משגיח, הוא לא יעבוד בחינם. אנחנו במקרים כמעט בכל תחום אחר, ש... עסק פרטי נותן שירות טוב יותר. למה הכוונה? אני הולך לחנות סלולר לקנות סלולר, אין תור. אני הולך למשרד הפנים להוציא תעודת זהות, אני מחכה שעתיים ומקבל יחס לא נעים. אנחנו לא מתנגדים, ובפועל יש כשרויות פרטיות. זה לא שאין. כאילו מה, נפלנו מהירח עכשיו. מקום מדינה יש פה כשרויות פרטיות. לא אחת ולא שתיים, ויש הרבה, וברוך השם, וצומחות כל הזמן, ותחדשות כל הזמן. זה לא דבר שנעצר, אף אחד לא עוצר אותן. רק יש פיקוח. שהם לא השתוללו. למה, תגיד, מה ההבדל בין צוהר לבין הבד"ץ? כי צוהר אומר, אני לא כמו הרבנות, אני פחות מהרבנות. הבד"ץ אומר, אני כמו הרבנות או יותר. זה בסדר, אין לכם בעיה. אבל הוא אומר, הסף מינימום שאתם קבעתם ברבנות, אני מזלזל בו. ואני חושב שאפשר גם כך ואפשר גם אחרת. אותו דבר בגיור, אותו דבר בנישואים. ברגע שאתה ירד מהסף מינימום, אתה פרס את גדר הכשרות, כי אין תחתית לשאול. אחד אומר, אני ירדתי מהמינימום עשרה אחוז, השני ירד חמישים אחוז, כדי להיות יותר אטרקטיבי, השלישי ירד שמונים אחוז, וישגיח שלח משגיח פעם בשנתיים. בהקשר הזה, הרבנות מפקחת על הבד"צים? כלומר, כשאתה אומר, יש רק משגיח אחד. נגיד שעכשיו לקחתי אה, גם בד"ץ פלוני אלמוני, וגם רבנות, לא יודע, של העיר תל אביב, או של העיר ירושלים, או שלא של משנה, של הזעיר. האם הרבנות מפקחת על עסק שמושגח גם על ידי הבד"ץ? ברור שכן, ברור. באיזה אופן? הוא אומר, תשמע... עסק קטן, לא מפעל. אני אספר לך סיפור על מפעל... סיפור שהיה. היה פעם סלטים בשומרון, מפעל ענק מייצר סלטים לכל המדינה, והרבנות הורידו את הקשרות, ובד"ץ מסוים השאיר שם את הקשרות. ונהיה... באנו לבד"ץ, אמרנו, איך אתה נותן קשרות? שיגרו את זה פה את הקשרות. אז הוא אומר, לפי, אני נותן, הוא נותן, נותן כשרות, בקיצור הסתבר שהוא טעה, אז הוא התיישר. אני זוכר שפעם היה איזה בד"ץ מסוים, נותן כשרות לעלי גפן, כשאלתי בדץ, אמרתי לו, לא הכתן את הכשרות, מה, מה הבעיה, אני משגיח ניקה. אמרתי, אתה טועה, אי אפשר לנקות עלי גפן. אז הוא רואה את הכשרות, ברור שיש פיקוח עליהם. אה, לא מזמן איזה בד"ץ אה, הביא לארץ כרוב אה, ממולא באורז. הונגרי כזה. למה? גם ספרדים אוכלים קוראים למהות. בטח. אה, קוראים. ואמרנו, מה? בדקנו הכל נקי מחרקים? גם תגוב גם את האורז, כן? והבישול היה בישול ישראל? כן, שם לנר תמיד. בדקנו, שתיים, הכל מלא חרקים. עצרנו אותם. ברור שיש פיקוח רבנות על הבד"צים. היה כאילו ציפור של... מחלבה, שהיה חלב ישראל, מבד"צים מכובדים, שטעו. זהו, זה הדרך. <אז>, באופן שבו הרב מתאר את זה, זה נשמע כאילו שהרבנות בדרך כלל לא טועה, ובד"צים מדי פעם טועים. זאת אומרת, לא, הבד"צים לא. צריכים את הפיקוח של הרבנות, כי הם עושים יותר טעויות. לא, לא, כולם עושים טעויות. גם בחיל האוויר עושים טעויות. אפילו בעיריות עושים טעויות. למה אתה צוחק? אפילו ראשי הממשלה, אפילו נשיאים. כולם. זה נכון. כולם עושים טעויות. אז גם רבנות יכולה לעשות טעויות, והוא עושה טעויות. ויש בזה כמה שכבות של פיקוח כדי למנוע את הטעויות וכדי לתקן את הטעויות. חלק הבדצים אני לא אומר שבד"צים, הבד"צים עושים טעויות כמו רבנות, או טיפה יותר או טיפה פחות. זה לא משנה. אז יש שכבות של פיקוח שאחד שומר על השני. לסיכום הנושא הזה של הכשרות, איך אתה היית מציע... לבצע איזושהי רפורמה, או שאתה אומר, המצב הקיים הוא המצב הראוי. הצעתי לשר שלוש דברים, לעשות רפורמה, ולפי דעתי יכול בהחלטה אחת שלו, לשדרג את הכשרות אה, בדרגות רציניות. אחת, מאוד פשוטה, כמו בצפת, בצפת המשגיחים, עובדי המועצה דתית ולא מקבלים משכורות מהעסק, וזה הופך את זה להרבה יותר יעיל. כמו שהרב מיכל לוי עשה בפתח תקווה. דומה, שם זה דרך גוף חיצוני, ואנחנו עושים דרך מועצת דתית. אבל זה אותו רעיון. אותו רעיון. אותו רעיון. ואתה, אישור, זאת אומרת, תן אישור, זה תלוי בך. אז כל המשגיחים לא יהיו עובדי קבלן, כמו בפתח תקווה, ולא יהיו אה, עובדים של בעל הבית, אלא עובדים מועצת דתית. יש להם קביעות? לא? בצפת, כן. וזה לא מונע מהם להיות עובדים יותר חרוצים, יותר טובים? לא, הם מצוינים, נפלאים. עובדים כי יש להם פיקוח, מה להם? יש את המילה מחלקת הכחשות, וזה עובד מצוין. ומי שלא טוב, מוצ אבל יש קביעות. אפשר להחליף משגיח. הוא חותם על זה, שהוא יכול, שברגע שהוא משנה את ה... הוא לא עובד טוב, אז הוא רוצה. אה. הוא חושב שזה חלק מההסכם. אז הוא אומר לי, לא, האוצר לא מסכים. אתה רוצה לעשות רפורמה? מה, הפקידי האוצר, נערי האוצר, הכתיבו איך תראה הכשרות? דבר אחר שני, אמרתי לו, לא, תקשיב, מחלקת ייבוא יש פקק. כי אתם לא מאשרים תקנים. תאשר תקנים, הכל ישתחרר. אני יושב במחלקת ייבוא, ואני אומר לך, תשחרר. אז ברגע אחד אתה משחרר את הפקק. הכל. שלישי, יש הצעה לעשות נהלים אחידים בכל הארץ, תעביר את זה בחוק. תעביר את זה בחוק, נגמר הסיפור. מי בוניה? מה זה נהלים אחידים? אחרי. זה בעצם רגולציה על הרבנים? <אז> זאת אומרת שלא כן. אתה תקבע את הסטנדרטים בצפת, והרב מיכאל לוי את הסטנדרטים בפתח תקווה, אלא שיש סטנדרטים אחידים לכל הרבנויות? בדיוק. מה היתרון בזה? יש, זה ככה עובד. יש היום נהלים קשות ארציים, שהם מחייבים את כל הרבנים בארץ. כבר המועצה החליטה וכבר קיימים מזמן. רק להפוך אותם לחוק. זהו כל הסיפור. איך זה יעזור? זה יעזור שלא יכול לבוא אחד דובדבני, הרב דודו. אני אגיד שלפי דעתי חרקים מוטלים באכילה. וכיום זה המצב? כיום יש רבני ערים שעושים דברים כאלה? לא, הרב דודו בן אמר צוהר, אמרתי לך. הוא, הוא הלך, בא ואמר בוועדת הכנסת באיזה מקום, לפי דעתי מוטל לאכול חרקים, לא יודע אם זה היה איזה פלפול כזה. בואו נדבר על צה"ל, מה, מה התהליכים שקורים בצה"ל כיום. זאת אומרת, אם עד לפני, לא יודע, 30 שנה, צה"ל תפקידו היה אמון לשמור על הביטחון, פתאום יש לו תפקידים של צדק חברתי ושל תיקונים פרוגרסיביים כאלה ואחרים. כן. Uh, התהליך שאנחנו מדברים עליו, של המאבק על הזהות היהודית של המדינה, עובר בכל החזיתות. ואלה שחושבים שצריך להפוך את המדינה לכל אזרחיה, משקיעים בזה. מאות מיליונים. אנחנו רואים את זה, לא, לא צריך להיות עיוור כדי לראות את התמנון הזה. וחלק מהתמנון זה בצה"ל. לנסות לחלן את ה... לח, פשוט לחלן. לחלן במודע. בבית הספר, בצבא... באיזה בכל... אופנים התהליכים האלה קורים בצה"ל? ברגע שאתה אומר שכל שחיילים צריכים ללכת לעבוד אצל הלהט"בים ולסייד להם את המועדון, כחלק מהתרבות, וזה מה שהיה בצה"ל, ברגע שאתה אומר שחיילות צריכות להיות דווקא בתוך היחידות, כשאתה מבין שזה מחליש את היחידה, אין שום ספק, צה"ל מודה שזה מוריד את הפרמטרים, מוריד את הזה, אבל זה אג'נדה חייבים, אותה לעשות. אתה יודעת למה אנחנו הפכנו להיות צבא של אג'נדות או צבא שצריך למציע במלחמות. אבל דווקא אני מצפה מהרב לא לדבר מצד היעילות, זאת אומרת, הצבא יהיה צבא פחות קטלני או פחות יעיל בשדה הקרב, אלא מצד דגל התורה. אני מדבר מדגל התורה, אני רק אומר שה... אם אתה רואה שהצבא מוכן לוותר על היעילות, שזה הדבר המרכזי שלו, אז אתה מבין שהצבא יש לו אג'נדה. זה לא היעילות. יש לך אג'נדה. אתה רוצה למה, מה, מה, אתה רוצה לחנך אותי? לצערנו זה מה שקורה. היום אתה כופים, אותי כפו. אני זוכר את עצמי, ב לא היום, לפני 30 שנה. אתה תבוא לערב שירת נשים? אמרתי לו לא, שים אותי בכלא. מה יקרה? <laughs> זה היה, זה היה שיח. אז, אז אולי ראוי באמת, כמו הרב אליעזר מלמד uh, בזמנו בהנתקות, להגיד, אנחנו לא נבצע כל פקודה. אנחנו, מה לעשות, אנחנו כן, באיזשהו מקום אנחנו על תנאי בצבא, לא כי באמת אנחנו על תנאי בצבא באיזשהו קטע אמוני, אלא כי אנחנו רוצים לשנות. ציבור שאומר, אנחנו שמים תנאים, מקבל הרבה פעמים את הדרישות שלו, כמו מנסור עבאס, מקבל את הדרישות שלו, ובנט להבדיל. שמתגמש ומתגמש, לא מקבל שום דרישה. אני חושב שהציבור הדתי-לאומי הוא הציבור שיכול לתלות הכי הרבה צל"שים על החזה ולא תולה. ברוך השם שלא לא תולה, אבל יכול. כי מבחינת התהליכים שהוא הוביל בחברה הישראלית, זה פשוט הפתעה. כל תהליך שהוא הוביל, הוא הוביל הפך להיות נחלת הכלל אם זה התיישבות ביהודה ושומרון אז היום ביהודה ושומרון זה עובדה וגם הציבור החילוני מתיישב וגם הציבור החרדי מתיישב ואם זה שירות בצבא אז גם, הצ... גם הציבור החרדי היום משרת בצבא ואם זה שילוב בעבודה שזה אתגר לא פשוט חברה מעורבת לעבוד אבל גם הציבור החרדי מבין שאין ברירה אתה חייב את זה לעשות ואם אתה מדבר על לפני מאה שנה, אז מה שהיה פעם דגל של ציונות, דהיינו עלייה והתיישבות, היום זה גם דגל של כולם, אין היום אה, משהו בציבור אחר נגד עלייה, חוץ מקומץ אה, הזוי בסאטמר. המציאות היא <השעד> שהדגלים שהונפו על ידי הרב קוק ואחרים לפני מאה שנה, ולא רק הוא, על הרבה רבנים, הפכו להיות המיינסטרים של החברה הישראלית הדתית. אה, כך שהוא יכול באמת לומר, ברוך השם. אה, ניצחנו. אבל מה עם ההלך טקטי, שאומר, אנחנו עכשיו שמים תנאים, אלה התנאים שלנו לשירות. כשם שלא שמים בנות ביחידות של חרדים, גם הציבור הדתי-לאומי יכול לומר. אצלנו לא שמים, אם ישימו, סירוב פקודה המוני. במיוחד עם רב גדול כמוך, שהרבה נשמעים, לא יגיד דברים, אפילו שרומזים לזה, זה מיד ישפיע על הציבור. אני מסכים איתך, אנחנו אומרים את הדברים האלה. אולי לא מספיק חזק, אולי לא מספיק חריף, אני לא לבד. Uh, אבל כן, הדברים האלה נאמרים, אנחנו אבל יש לנו גם מצד שני שאנחנו, יש לנו אחריות, זאת אומרת אנחנו לא יכולים להתנהג כמו הציבור הערבי שמתנהג בחוסר אחריות ויותר אלים ויותר, ויותר כוחני ויותר מנצח, יש לנו אחריות, אנחנו לא רוצים לפרק את הצבא, ואני יודע שיש אנשים שמנצלים את זה, אני לא עיוור לראות את התוצאות, עם זאת אני גאה בעובדה שאנחנו גם עם בעלי אחריות נלחמים עם אחריות uh, והאיזון הזה הוא יוצר מציאות שבה היום חיילים דתיים יכולים לשרת בצבא, ואם הם עוברים את הסף, אנחנו דופקים על השולחן. בסוף בצבא יש גם אנשים חכמים חוץ מהמתלהמים, והאיזון נשמר. בוא נדבר רגע על אחד הדברים שאתה, נקרא לזה, התפרסמת בצורה שלילית, לצערנו, בציבור הכללי. השכרת הדירות לערבים. בשנה האחרונה אנחנו עדים יותר ויותר לכל מיני רצונות של ערבים לקנות בתים בשכנות ליהודים. היה את אותו מכרז מפורסם בעפולה שכולו נקנה על ידי ערבים. יש ערבים שאוהבים להתגורר בשכונות בירושלים ובשכונות בגליל, בכרמיאל, בנ בנצרת עילית, שלאט לאט נכבשת על ידי הציבור הערבי. מה האלטרנטיבה? זאת אומרת, אם לא נזכיר דירות לערבים, אז הם... יישארו בבנייה הבלתי חוקית בכפרים שלהם והתרחבו והתרגלו לתרבות של חוסר חוק וסדר וציות ואנחנו רואים מה קורה בנגב. האם העובדה שהם נכנסים לכפרים של יישוב יהודי זה פותר את ההשתוללות שלהם בנגב? הם משתוללים כי זה התרבות שלהם. זה תרבות של... ש... שמחנכים עליה, זה לא תרבות מקרית של מישהו במקרה השתולל. מישהו במקרה שלה גם יכול להיות יהודי, אבל הם... כ -כ -כ כמהלך משתוללים, זה מה שהיה בפרעות שהיו השנה. לא במקום אחד במקרה בלוד, כי מישהו זרק את, הכביס, את הכביסה במקום הלא נכון. ולא בגלל שבן גביר עשה משהו, או שהגרעין התורני עשה משהו כמו הדברים המטופשים לחלוטין, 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 של המפכ"ל, שאני לא מבין מי מינה אותו בכלל. משטרת המנדט. משטרת המנדט זה ביטוי מעודן. זה לא יאומן, הדבר האידיוטי הזה. שבאמצע ה, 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 כל המהומות האלה, אמרו בואו בוא, בוא נשב יחד, נשתה כוס קפה. זה היה מסוגע. זה היה הפנייה של, ה, של ה, כל מיני הבכירים, זה יודע, זה היה הבעיה. אתה לא מבין שפה אנשים רוצים לשרוף פתחי כנסת ולהרוג אנשים, שורפים אנשים, הורגים ויודעים, ושורפים, ואתה אומר שני אנשים נתווכחו, זה פשוט לא יאומן, הטמטום הזה, שמגיע ישר מהמפכ"ל ו, והניצבים שתחתיו. והם זכו לתחנה מצטיינת, תחנת לוד זכו מצטיינת שנתית. מי שנתן את המצטיין הוא הכושל, דהיינו המפכ"ל. וגם הדיבורים שלו, דיבורים אידיוטיים לחלוטין, אבל טוב, זה לא הנושא, הנושא הוא להבין למה הם נכשלו. זה הכישלון, כי כשהמפכ"ל מדבר דיבורים לא לעניין, ולא קורה מפה, או לצערי כן קורה מפה, ועוצם עיניים לרווחה, בגלל אג'נדה. כתוצאה כישלון טוטאלי לכל אורך החזית. אבל זה רק מסביר שהפסק הלכה היה הדבר הכי חכם והכי נכון שיש. לגבי איסור להשכיר דירות לערבים. כן, כי בזכות זה בצפת לא מזכירים דירות לערבים, ובזמן הפרעות יכולנו להסתובב ברחובות. ואם היינו מזכירים דירות לערבים לפני 30 שנה, כשהפסק הזה נפסק, אז המצב בצפת היה כמו בלוד, והיה אסון. וכן על זה הדרך, זו המציאות, ובזכות זה שאנחנו לא הסכמנו דירות לערבים ולא מכרו דירות בצפת לערבים. ניצלנו, ואני חושב ששולחן ערוך צדק, הרמב״ם צדק, רבי יוסף צדק, הריף צדק, הגמרא צדקה, הקדוש ברוך הוא צדק. ובסופו של דבר אתה מכהן כרב עיר, זאת אומרת, אתה עובד מדינה. נכון. אתה מרגיש שאיפשהו באיזשהו מקום החופש ביטוי שלך מוגבל על ידי היותך עובד מדינה ונתון לביקורת של יועצים משפטיים כאלה ואחרים? ביום שאני ארגיש שאני לא יכול לדבר, אני אתפטר. זה נובע מאופי אבל, זאת אומרת, יכול להיות שיש רבני עיר שאומרים, אני לא רוצה להסתבך עם הפרקליטות ועם היועץ המשפטי, כי הרי בסוף בן גוריון, כשהוא הקים את הרבנות הראשית, בשיחה מפורסמת שלו עם ליבוביץ', הוא הסביר את זה, שהוא הקים את זה על מנת לשלוט ברבנים. שלרבנים יהיה עול מלכות עליהם, שתפקח עליהם כעובדי מדינה. שתבין, אם העובדה שאני, יש לי גנים אנרכיסטים. לא כולם מכירים את השתתפותו של אביך בשנות החמישים. עם העובדה הזאת, אני מאוד ממלכתי. זאת אומרת, אני חושב שזה... שבהחלט צריך לדעת לשמור על הדיבור באופן שהוא בונה ושהוא לא הורס. אז... אז הרפורמים ברוב כספם כי רב הגיף נגדי אולי עשרה בג"צים וניסו להם אותי למשפט ולסתום לי את הפה שלא אוכל לומר את הפסק הלכה הזה. באיזה עילות? עוד הציבור. עתירה מנהלית כן, ממש. כל הוורסיות האפשריות. צוות שלם משרד שלם של משפטנים וישב עליי אמר לי פעם הרב פורמן עשרה עורכי דין יושבים מחפשים אותך בכל פינה ומי לא ניסה, זה לא יום, לאורך שלושים שנה הם מנסים לסתום לי את הפה ולפטר אותי ופה ושם ו ואני לא מוכן לוותר ובסוף לא יצא כלום. מכל העתירות שלהם, המיליונים שהם השקיעו כדי לעצור אותי, כשיהיה דגל לסתום, ראו את הרב אליהו שם את הפה אז גם אתם תסתמו את הפה, הסתבר שהם לא יכולים לסתום את הפה ולכן אני קורא לכל הרבנים. שמעתם? ראיתם? לא קרה לי כלום. כל הק... מה שיצא בסוף שהרב יצחק יוסף צריך להקים בית דין מנהלי שישבו בו שלושה רבנים שהם ידונו אותי. כל אחד מבין את התוצאה. זאת בדיוק הייתה השאלה הבאה שלי אז אני תעלה אבל אני רוצה רגע להדגיש. זאת אומרת אתה בא ואומר לא רק לרבנים אתה בעצם אומר לציבור הישראלי תראו בישראל יש חופש ביטוי אפילו שיש כאלה שינסו לעשות בלאגן ובעיות ובכל מיני דרכים לעצבן אותנו בעצם, על ידי בתי משפט וזה, בסוף לא פועלים עם כלים משפטיים ולא פוגעים במשרות, או לא פוגעים בחירות או מכניסים לכלא. אם, אם תדברו באותו אופן שבו אני מדבר, באופן הזה הוא לא, אבל הוא לא כזה מעודן, אפילו בשיחה הזאת מע... היו דברים שעליהם מישהו היה אומר אוי ואבוי. מעודן אחי. שמאל דוחה עם מין מקרב. אני אומר לך אני אומר לך שאני גם חושב שיש חופש ביטוי, וגם אני אומר, לא אומר, תפרק את בית המשפט העליון. אני אומר, תשנה את השופטים, תלמד אותם, תחנך אותם, תלמד אותם, תיישר אותם. לא אמרתי, תזרוק אותם. נשתמש בדימויים הישנים, לא אומר, תביא D9, כן? מחפרון לעשות שם ערוגות מסביב וקצת בדיוק, äh, תבימה... äh, גננות. <laughs> כן, <laughs> זה, <איזה, איזה>, אם נמשיך <laughs> את הדימוי אז מחפרונים, ו... או בואו נלמד את הטקטוריסטים, איך לעבוד, בכלל זה הדרך, כאילו בואו נשפר, לא, בוא... כי צריכים מערכת משפט בישראל. אם כבר דיברנו על הרפורמים, אז לרפורמים מאוד חשוב העניין עם הכותל. המצב הוא שהייתה פשרה, ואז הם, אחרי שהם חתמו על הפשרה של שרנסקי, אז כשהייתי בארה״ב לפני כשלושה חודשים, דיברתי עם איזה גברת, אומרת לי, כן, אני מאוד פעילה במאבק של הכותל. ישבתי איתה בבית חב"ד בסן דייגו, אמרתי לה, אבל חתמתם על הפשרה. איך אתם עדיין ממשיכים עם המאבק המתמיד הזה? מה הם רוצים בכותל? אני עוד לא הבנתי את הדבר הזה. אני מאוד שמח שהם נאבקים על הכותל. אחרי שהם ויתרו עליו בהם ספור ועידות של התנועה הרפורמית, וויתרו על קדושת ארץ ישראל לגמרי. זה על הקיר של בית המטבחיים. לא, הם ויתרו על ארץ ישראל, הם אמרו, ארץ ישראל כבר לא קדושה. ברור, ויתר פטרסבורג. ברור. לכן אני אומר לך שאני שמח... פיטסבורג. פיטסבורג. סליחה. אני שמח מאוד שהרפורמים סוף סוף מבינים את קדושת הכותל. באמת אם הם מבינים את קדושת הכותל? למה הם כל כך כי מי יודעים, אחי. בריאיון שנתת למקור ראשון לפני, אני חושב, בחודשים האחרונים, אמרת שבעבר לא היית כל כך... מחובר ליהדות הגולה, לא הבנת איך הם עדיין שם, וגם אני לא מבין מדוע הם שם, אבל אחרי הרבה ביקורים והרבה שיחות עם אבא ועם רבנים, משהו השתנה. ומה, מה, מה, מה קרה שם אצלך? <ווה> ראיתי שיש לי עוד אחים שלא שלוג... הכרתי אותם. אח עובד מעבר לים. הרבה קהילות יהודים, יהודיות בארצות הברית, והרבה אחים יהודים בכל מיני מקומות בעולם. בני אברהם, יצחק ויעקב. בנים של הבעל שם טוב, ושל אור החיים הקדוש, ושל uh, בבא סאלי, ושל כל מיני. נמצאים, uh, חלקם מתבוללים, חלקם מתבוללים בתודעה, בזהות. מרגישים אמריקאים, או, או, או רוסים, או משהו אחר. Uh, זה כואב מאוד. מאוד uh, כואב, מאוד מצער. וחייבים לעשות כל מאמץ כדי לקרב אותם. תשמע, הם אחים שלנו. הם נמצאים על קרחון, שהולך ונמס, ועוד מעט שוקע. וזה המציאות האמיתית בכל מדינות הגולה, בלי יוצא מן הכלל. מארה״ב עד ונצואלה. אתה יכול לתאר עד... אולי בכמה סיפורים או אנקדוטות, מה קורה שם בגולה לסתם יהודי, ירא שמיים, יושב כאן בעיר האבות, חברון, בחיים לא יצא מהארץ. מה קורה שם ליהודים בגלות? אני אענה לך, אני חשוב לי מאוד להשלים את התשובה לרפורמים, שלא יחשבו שאני... רוצה לתת את הכותל לרפורמים. לרו... כן, שאני הולך לתת את הכותל לרפורמים, אני שמח שהם רוצים את הכותל, אבל יש לי מה לומר על זה. זה <laughs> טוב, <laughs> <laughs> נחזור רק <laughs> <כת> לקהילות היהודיות. <laughs> מה שקורה שם, שהם מאבדים את הזהות היהודית שלהם, וזה מתבטא ב-60% התבוללות. 60%, בלילות, 60 בלילות, זאת אומרת, זה לא אכפת. אם מישהו מתחתן עם יהודייה, זה חשבתי באמת טעות. יש שם כל כך הרבה קהילות של שהיו פעם רפורמיות והיום לא מזוהות. זה הדבר המרכזי שקורה היום בארה״ב, שקהילות שהיו רפורמיות, הילדים שלהם, הם גם לא באים יום כיפור באוטו לבית כנסת לאכול קוגל, כלום, שום דבר עליהם. איבדו את הזהות לחלוטין. וזה קורה גם לקהילות קונסרבטיביות, בוודאי, אפילו, אפילו לא אורתודוקסיות, זאת אומרת, דתיים מבית. לא כל הילדים שלהם ממשיכים להיות דתיים, הולכים להיות רפורמים, קונסרבטים, במסלול החוצה, החוצה להתחתן עם גויה ולשכוח פלש את היהודי, ולהזדהות עם ה-BDS, וזה נורא ואיום, כי הם בני אברהם, יצחק ויעקב, וזה האסון של התנועה הרפורמית, שישר היציאה זה החור שבדלי, דרכו קהילות שלמות, מיליוני, יהוד, מיליוני יהודים, באשמתם עוזבים את היהדות והם אומרים לא נורא שהעם ישראל יימחק זה ביטוי שאומרים. זה ביטוי שהאמת אני דאגתי לקחת את אחד הסרטונים של הסופר היהודי מייקל שייבון שדיבר בכנס של הכתרת רבנים של התנועה הרפורמית. לוס אנג'לס. ב... אני לא זוכר איפה. בבית ספר לרבנים, כן. בבית ספר לרבנים והוא מברך אותם ואומר עכשיו אתם נשלחים לקהילות שלכם אבל שתדעו. אתם צריכים לא לעודד נישואים בתוך הקהילה. זה גזעני. זה גזעני, ואם עם ישראל יימחק כתוצאה מזה שאתם תהיו נאורים ותהיו עם שוויון, זה לא כזה נורא. דבייתן מתאבד על החוף. כן. וחושב שזה זה, והוא רוצה גם ללמוד אותי איך להתאבד. זה החוצפה. <laughs> אני לא רוצה אבל לכעוס. אני אומר חוצפה, זה מכעיס. לא, אבל מה אפשר לעשות? זאת אומרת, הם, להם הם יש את כל המיליונים. משום מה אכפת, זאת אומרת, לאותו יהודי רפורמי, או לאותו יהודי מתבולל, מספיק אכפת לתרום את כספו למטרות של שינוי צביונה היהודי של מדינת ישראל, יותר מאשר לקנות פרארי חדשה. למה? מה זה הדבר הזה? כי מציגים לו אותנו עם קרניים, עם זנב. אתה יודע שכש... להבדיל, להבדיל, באמת אלף אלפי הבדלות כי אלה אחים אהובים זה חשוב שנבין את זה הם אחים באמת אני אוהב אותם גם שיש לי איתם מערכה לא רוצה לכתוב מלחמה או מאבק יש לי מערכה איתם באמת הם אחים אהובים ולומר את הדברים להבדיל כשרצו לשח... לצייר את היהודים הגרמנים להכשיר את הדעת ל... לרדיפה שלהם אז ציירו אותם שהם קניבלים ש... ש... מה זאת אומרת קניבלים? אוכלים דם של ילדים בתוך מצות, זה קניבלים. ושאר דימויים, הרצחו את אלוהים, ועוד כל מיני עלילות, כן? וככה מכשירים את הלב, ואז הגועל של הרוצח את היהודי, אומר, וואלה, ניקיתי את העולם, תיקנתי את העולם הם מקניבלים, מהחיידק שמכתים את העולם. זה בדיוק מה שעושים לקהילות היהודיות הרפורמיות. מספרים להם סיפורים אלף לילה ולילה, שאנחנו משמידים עם. זה המילים, השמדת עם, אנחנו מפנים, כאילו אנחנו הנאצים, אתה מבין? כאילו זה, זה הג'נוסייד הכי פחות מוצלח בהיסטוריה. זאת אומרת, האוכלוסייה הערבית רק הולכת ועולה וגדלה ומשגשגת, כלכלית ודמוגרפית. איזה, איזה גרועים אנחנו בג'נוסייד? כן, אתה, אתה, אבל, אבל חשוב זה שנבין את השורש. כדי להצדיק את העוול, אז, אז אתה את אומר, מה, מה יהודי טוב בין אברהם יצחק ויעקב תורם כסף להילחם בהתנחלויות? זאת אומרת, אני רוצה לעקום בתוכי יהדות את הקניבלים ששותים להם. שעוקרים שוק, כפלים של ערבים. ואח, מה, למה אתה עוקר כפלים של ערבים? זה, זה היה הציור המטורף. וזה ממש, אני יודע ואתה יודע שזה, אין שקר יותר גדול מזה. לא היה ולא נברא מעולם דבר כזה. מה לגבי הכותל? זאת אומרת, אם אנחנו קצת מדברים על הרפורמים, וזה אמרנו שאנחנו רוצים לסגור את נושא הכותל, מה ההסדר הראוי במקום ההוא, במקום הזה? אמיתי? אמיתי? בלי פשרות, ואז עם פשרות. בואו נעשה את זה. שמע, בואו נגלה את הקלפים במשא ומתן. יאללה. תראה, אני מתפלל הרבה בכותל. אני מגיע לרחוב העולם, אני ככה בוותיקה הולך לכותל, ואני מתפלל בניין אחד, יש לי עדיין בניין אחר, אשכנזי. אני <laughs> תוהל בספרד. לא עלינו. ויש צד שני, גם תימני. אז מה נעשה, כותל תימני, כותל ספרדי, כותל אשכנזי. ברוך השם, לא. ברוך השם שאנחנו מתפעלים ביחד. כולנו יחד, עם אחד. ביחד, כאיש אחד, לב אחד. ועד היום הגיעו לכותל מיליוני רפ... רפורמים. מיליוני, אחי, מיליוני. זהו, כולנו יחד. ביחד. התפללנו ביחד, ו ואני הרבה פעמים מתפלל עם, עם האשכנזים, רחמנא ניצלן, והתלהבות גדולה. זאת אומרת, אני חושב שרוב התפילות שבחיים התפלתי עם האשכנזים. <laughs> <laughs> ועם תימנים, ואתפללם ביחד, זה בסדר. אז אני לא אומר את הפיוט הזה, אבל לא אומר, נק נקדש ונקדישר, ובסדר, הכל עובר. מה, אבל הם רוצים עכשיו להכתיב את התפילה שלהם, אתה מבין, אתה בא לכותל, אתה מגיע בראש חודש, עשר נשים, נגיד חמש עשרה נשים, באות, משגעות אלף, יש להם אלף התפללים עם השטויות שלהם. אולי זה בגלל ההתנגדות אליהם? זאת אומרת, אם, אם ניתן להם להתפלל, יש נקרא הם, לזה, יש, כן מנהגם... יש להם אפשרות להתפלל כמנהגם, בעזרת ישראל, בנו לכבודה, השקיעו בזה מילול. אפילו אין שם שמש, יש שם שמשיות. יש שם שמשיות, יש, תפעלו שם, זה מפריע לך. הנקודה היא שלא רוצים להתפלל, הם רוצים להפריע, זה הנקודה, הם רוצים לחנך אותנו. השתגעתם? נכשלתם כישלון טוטאלי בארצות הברית, אין למעלה ממנו. בתי כנסיות שלכם נסגרים אחד אחרי השני, הילדים שלכם מתבוללים, אתם הולכים ונעלמים, אין לכם זהות יהודית, אתה בא, אתה בא את הטעות ה... שלכם להכתיב פה בכוח? עזרת ישראל אבל זה היה דבר ראוי, זאת אומרת אם אנחנו חוזרים כ-15 שנים אחורה לפשרת שרנסקי, לוועדה הזאת שישבה, זה הדבר טוב שיש להם אזור... פוליטית כן, מה עשית כלום? למה? כי אף אחד לא נמצא פה. כן, זה ריק, זה ריק. אז מה זה היה טוב? למה להשקיע כסף על כלום? כסף ציבורי, מהמיסים שלי ושלך, על אפס. האמת זה נחמד, אפשר ללכת לשם משפחות של הנחת תפילין. לילד ולהיות כולם ביחד בהנחת תפילין. גם אני הייתי שם המון פעמים. נו, אז... לא, לא רק לא, ויש גם שמשיות, וזה מאוד נחמד לא להצטלות בשמש. אני מסכים איתך. אז אולי בדרך כלל... אבל זה לא הנושא, ואתה אומר את זה כחצי בדיחה, וזה אמיתי וזה נכון. אני מסכים איתך, גם אני הייתי שם כמה פעמים, ונדניתי מאוד מהמקום הזה. אבל לעצם העניין, אתה מבין שאין להם רצון להתפלל שם. עכשיו אני חוזר ואומר, הרפורמים הם אנשים מתוקים. ואני מכיר מיליונר, לא, יודע, לא מכיר אישית, אבל ראיתי הרבה פעמים רפורמה שמגיעים לכותל, לא פעם, המון פעמים, באים, מתפללים, נהיים יחד, לא, אנחנו לא כולנו בנים לאבא אחד, אתה לא יכול להתפלל איתי ביחד, אתה חייב להחליף לה, להכתיב עליי תפילה כמו של, לא יודע מה, שהעתקת מהכנסייה. אתה מזהה השפעות נוצריות בתנועה הרפורמית? לחלוטין, מה זה? אני מזהה, הם זיהו, <laughs> הם, הם, כשבנו <laughs> את הכנסת... <laughs> לא כולם מכירים את הברית החדשה. לא הברית החדשה. או ס... אפילו את הטרנדים התרבותיים שמגיעים מעומק הנצרות. ברור מה זה, כל התנועה הרפורמית זה אימוץ של, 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 של אה, אה, השפעות נוצריות, לא רק בחיצוניות, אלא גם הפנימיות שלהם, זה לחלוטין ברור. אפשר דוגמה? בחיצוניות זה מאוד ברור. הם בנו בתי כנסת נראים כמו כנסיות, ועוגב כמו בכנסיות, ומקהילות כמו בכנסיות. ובגדים לרב, כמו לחזן, כמו בכנסיות. אבל גם בסוף הם, הם גם ימצאו לעצמם לאכול, כמו שאוכלים הנוצרים, שרימפס, והזכרת כנס רבנים, אחד מכנסי הרבנים שהיה עם קדמה דנה, הם הגישו בכוונה בארוחה החגגית של, הסמח... של הרבנים, של הרבנים, של הסמכת הרבנים, צפרדעים, בשמנת ועוד כל מיני... בייקון. חזיר בחלב אימו. חזיר בחלב אימו. כאילו הכי... בכוונה. קוץ בעיניים. בכוונה. כדי להדגיש את הנקודה ש... כן היא? אנחנו כמו הגויים. אתה רוצה להגיד משהו, ברוקלים חרקים, שזה... לא ראית את החרקים. האמת, יש על זה מאמר במידה שמתאר את כל ההסתלשלות של הדבר הזה, שנקרא משתי הטרפות של התנועה הרפורמית. זה פורסם, אני חושב, לפני כחמש שנים, ושווה לקרוא. יש שם גם את התפריט ממש של הסעודה הזאת. זה... קוץ בעיניים לחלוטין. זה, זה, זה נורא אפילו לקרוא על זה. כן, אז אתה מבין שזה, ש... ש, ש למה הם עשו את המשתה טרפה הזה? כדי להכתיב, לומר, זו דרכנו. זו דרכנו, אנחנו נחנך, אנחנו לא, זה לא במקרה כאלה לנו יותר טעים. על השולחן, מהמקפצה. איך הרב חושב שכדאי בעצם לעודד עלייה של, ה... של רפורמים, של יהודים קונסרבטיביים? אפילו של יהודים אורתודוקסים יכול. איך, איך עושים את זה? אני בעד עלייה של הרפורמים לארץ ישראל. אני בעד עלייה. איך עושים את זה? איך משכנעים אותם? אבל... לא רק אותם, אתה יודע מה? גם אורתודוקסים. מי okay. שעולה לארץ ישראל הוא לא, באמת הוא כבר לא רפורמי. עצם העלייה לארץ ישראל, אז עקרת את, ה... את אבן היסוד הראש... הראשית של התנועה הרפורמית. אבן היסוד הראש... הראשית של התנועה הרפורמית זה למחוק את קו השופר גדול לחיותנו, למחוק את בני אופניים על הקודש, זה אבן היסוד הראשונה. Okay. ובית המקדש שלנו נעשה אותו בהיכל, לא בכלל קראו לבתי תפילה שלהם היכל. כי זה ההיכל, גמרנו, אין את ההיכל ברוך ה... משכחו ממנו. זה לא סתם בית כנסת כתחליף, או שמכוון לאיזה מקום אחר, אלא זה המקום. Yeah. האמת היא שיש uh, בית כנסת uh, מאוד מפואר של התנועה הרפורמית בסן פרנסיסקו, שהם ציירו שם על הקירות כמובן דמויות, כי אין להם שום בעיה עם ציורים של דמויות בתוך בית כנסת, הרי אסור להתפלל מול דמות כזאת, והם ציירו שם את uh, ג'פרסון ואת uh, וושינגטון, ואת כל האבות המייסדים של ארה״ב, ו... הם ציירו אותם בכל מיני מקומות שבהם משה רבנו היה. ובעצם הגענו אל המנוחה ואל הנחלה, הגענו אל הארץ המאובטחת, הגענו אל ארצות הברית. עברנו את ה... את האוקיינוס האטלנטי שהוא הנילוס. הכל מצויר שם בצורה מדהימה. רציתי לבקר, אבל לא יכולתי לפני חודשיים. וסתם בשביל לראות את זה בעיניים, כי ראיתי רק תמונות. אז היום, כשהחלום שלהם, הדמיון שלהם מתנפץ על קרקע המציאות, הם מנסים לבוא ולומר, אם אין לי מה לעשות באמריקה, כי כבר, כי כבר הכל שם, כל הקרחון שלנו כבר נמס, אז נתחיל לפעול פה. זה, זה, זה המשמעות הרדיפות שלהם. המטופשות נגדי שקלוס הלכו. נגדי לכל הרבנים אחרים. בוא נגיע לעוד נושא לוהט, mm -hmm. לכל הלהטבים. Mm -hmm. uh, נקרא לזה, יש כיום בהרבה מאוד משפחות דתיות, uh, בעלי נטיות הפוכות. Mm -hmm. מה, מה עושים איתם ברמה המיקרו של בתוך המשפחה עצמה וברמה הקהילתית? איך, איך ראוי להתייחס לזה? ב-90% מהמקרים שאני מכיר כרב, בין בקהילה שלי, בין בקהילות אחרות של להט"בים, בתהליך בריא, הם הקימו משפחות בריאות, שמחות ומאושרים. זה הפוך ממה שחושבים באוילם, מה... מהעשן שמפזרים התנועות הלהט"ביות, כאילו המרה בר מינן גוואלד. לא המרה, בריאות. אדם חוזר לטבע הבריא שלו להקים משפחה. וככל שאנשים ידעו שזאת המציאות... שזה אפשרי. לא רק שזה קורה. לא רק שזה קורה. 90 אחוז, אחי, תקשיב, 90 אחוז, זה המספר. 90 אחוז מהמקרים שאני מכיר הקימו משפחות נפלאות. שמחים, טוב להם. זה לא... זאת אומרת, אם אחד המאזינים שלנו יש לו מישהו במשפחה, אתה אומר, להפנות אותו לשיחה עם מישהו, אולי יש לזה תחנה? לחזק, לא, לחזק. בדרך כלל האנשים האלה הם אנשים שנפגעו מינית בילדותם. אני לא אומר לכולם. יש איזה מחקרים מאוד ארוכים שקראתי בעבר. אנשים שנפגעו, נפגעו ואין להם ביטחון בזהות המגדרית שלהם, מה שאני שנקרא. הם מרגישים פגועים. אז, אז הם, האיש מפחד להיות איש, והאשה מפחד להיות אישה. זהו, ת, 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 ברגע שהם אה, גאים בעצמם, כן? אז הם לא צריכים להיות גאים ב, בדבר ההפוך. אז בוא נלך רגע לפינה. <laughs> יש איזה אחד, סתם, פלוני אלמוני, אותו מהעשרה אחוזים, שלא לא מעוניין. זאת אומרת, הוא רוצה להקים אה, אה, משפחה חדשה, גבר וגבר, אישה ואישה. אם הוא, אם הוא יבוא, לחנך אותי... לא, הוא לא יבוא לחנך אותך. הוא נ, אומר, אני, אני רוצה... נבעט לו באחוריים. אני רוצה לבוא להתפלל עם הרב בבית כנסת, אני רוצה להעלות את הבן שאימצתי לתורה. אז אני חוזר ואומר לך, אם הוא יבוא לחנך אותי, אני אקבל בעיטה באחוריים. לא לחנך, הוא אומר, אני דתי. אם... אם, אני חוזר פעם שלישית. אתה <laughs> אומר, <laughs> אני רוצה לבוא עם הבן זוג שלי, ולכתוב uh, על הפתקה. לא, אין פתקה. הולך. <laughs> אז אני אומר, <laughs> אני, <laughs> אני לא בורח ממה שאתה... אוקיי. אם, וזה מה שהם אומרים, אני רוצה לעבוד עם בן זוג שלי של שבת ולשבת לידו ולהגיד, הנה זה הבן זוג שלי. ראיתם? אנחנו זוג. חנך את כולם. יכול לנו ביתה באחוריים. לא, לא, אין, אין מה לדבר, זה לא שייך בכלל. אבל אם אתה רוצה לבוא כבן אדם, באהבה, באהבת עולם. אם זה לא מחנך אבל <אותי> אם הוא רוצה להעלות את הבן שלו לתורה, שמשה uh, בין יגאל ואברהם... <אכ> אם, אם הוא בא לחנך אותנו, <אכ> אין, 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 אין כניסה. אני גם אמשיך להורג אותו. אבל אני לא, לא אתן לך לא לחנך, אותי, לא אתן לך על הבמה אצלי בבית כנסת לחנך את האנשים להיות הפוכים. <אכל> זה <אכל> לא. אבל אם <אכל> אתה לא בא לחנך אותי, ואתה כבן אדם, אני <אכל> אוהב <אכל> אותך <אכל> אהבות <אכל> עולם וחבק אותך. הוא אומר זו דרכי, זאת אומרת, דרכי. הוא, הוא לא אומר, זה הבן זוג שלי, אלא הוא פשוט בא איתו. או, או אותה אישה, פשוט מגיעה לעזרת נשים. אנחנו לא, מגיע... אנחנו לא בשיחה הזאת להיכנס לכל הרזולוציות. נכון, אבל... אבל את הכלל אני אמרתי. אוקיי. אנחנו לא אוהבים אותם, באמת אוהבים. לא... אני אומר לך, זה לא בתיאוריה ככלל. נפגשתי עם הרבה, חשתי כלפה, כלפיהם אהבת עולם בגלל לא המצב שלהם. כן? יותר אהבה מאנשים רגילים. כי אני באמת מבין את המצב המורכב שהם נמצאים בתוכו. זה רצון עצום לעזור להם. וברוך השם, בתשעים אחוז מהנקרים זה עובד. כן? למרות כל הצעקות המטורפות של אנשים שנלחמים, אה, גבעה, דברה מרה וכולי. לכפות עלינו כאילו לחיות החיים עקומים. עם זאת זה עובד. Uh, ואם אנשים לא מנסים להילחם ולא מנסים uh, uh, להרים דגל ולחנך אותי, יש הרבה רזולוציות. אנחנו נכנסים, אנחנו נשאלים את זה, אין שבוע שנה, אנחנו לא נשאלים שאלה בתחום הזה שאתה שואל. כל פעם התשובה היא שונה, תלוי במקרה, בסיטואציה וכו'. מה דעת הרב על uh, ספרות uh, שמרנית שמגיעה בעיקר מחוץ לארץ, שחודרת בשנים האחרונות בצורה מאוד יפה לציבור הישראלי? בין על ידי קרן תקווה, הוצאת צלע מאיר, בין דברים שנכתבו במאה הזו, בין במאה שעברה ובין לפניה. הרב מכיר קצת את העולם תוכן הזה? אני אומר לך, כשהייתי צעיר, בלעתי את כל הספריות שהיו ב... <laughs> בסביבות בית מגוריי. כל הספריות, קראתי אותן מלמעלה עד למטה, את כל הספרים קנאתי. מאז שנהייתי רב, זמני איננו בידי. כי אני מדבר איתך עכשיו, יש לי 270 שאלות מחכות לי לתשובה בשעות הקרובות. <laughs> אתה מבין לבד שאם יש לי כל כך הרבה שאלות שמחכות, אני לא יכול להרשות לעצמי. אבל אני מדי פעם חוטא בקריאת ספרים, אני בעיקר קורא ספרי מדע. במהלך תחומים? כמעט כל תחום, ביולוגיה, פיזיקה, מתמטיקה, כל התחומים. זה, כאילו, זה, <laughs> בזה אני חוטא ב... <laughs> חוטא? לא. או חוט שזה ראוי? לא, yeah. כי יכול להיות yeah. שעכשיו מאזין לנו לזה בין ישיבה ואומר אוי ואבוי, לא, לא גם חוטה. לי יש איזה תחביב <laughs> ללימודי מתמטיקה אבל אני יכול לעצור את עצמי. לא, אני לא חוטא במרכאות. אני חושב שזה פועל השם, צריך לראות את פועל השם, זה באמת דבר שם... אין דבר שממלא אמונה יותר מכל זה. אבל מכיוון שזה לא המקצוע שלי, אני לא יכול להקדיש לזה הרבה מאוד זמן, אבל אני לא יכול להתעלם מזה, לכן אני לומד את זה מדל פעם. אז uh, ככה, ברצוני לאחל הרב, שבת שלום ותודה שהיית איתנו. תודה לכם. ותודה רבה. ותודה רבה. ותודה רבה. ותודה רבה.